הפודקאסט של טולמאנס, מדברים על עיצוב. מגיש, איתי כץ. שלום, אני איתי כץ, ואתם על T-Time, הפודקאסט של טולמאנס, שבו אנחנו פוגשים אדריכלים, מעצבים ויוצרים, לשיחה מרתקת על עיצוב, אדריכלות, סגנון חיים ותרבות ישראלית. המשרד של האדריכלית קיקה ברז מונה כיום כ-80 אדריכלים מהגדולים בארץ, ועוסק בתכנון פרויקטים גדולים של מגורים, עירוב שימושים, משרדים. ותכנון עירוני, תיק העבודות הוא עצום, ולכן אנחנו ניגע היום עם קיקה בכמה דוגמאות מתוכו שמפגישות עבר, הווה ועתיד. קיקה שלום, תודה שבאת. תודה שהזמנתם. ברור. אני רוצה קודם ללכת uh, איתך אחורה לנקודת ההתחלה שלך כאדריכלית. איפה התחלת? אז uh, הייתי uh, אדריכלית צעירה בניו יורק, אחרי שנתיים בערך, אחרי שסיימתי את התואר השני. באוניברסיטת קולומביה, ועבדתי בין השאר בשביל משה ספדי, ואז ככה היה עלייה רוסית גדולה, והרגשתי שבא לי לחזור לארץ ולתכנן מגורים לכל העולים האלה, פשוט ארזתי ובאתי. באמת? זאת הייתה הסיבה, העלייה הרוסית? חשבתי שזו הזדמנות, הייתי כבר ארבע שנים בניו יורק, וחשבתי שזו כן הזדמנות. גם האמת שפנו אליי לתכנן, זכיתי באיזשהו פרס על בניין שעשיתי משם בארץ, ופנו אליי לתכנן שכונת מגורים של 80 יחידות דיור, זה הפרויקט הראשון שעשיתי. איפה? בלוד, לוד הצעירה. בטח פרויקט שתכף יעשו לו פינוי בינוי. אולי את. אולי? סגירת מעגל. Mm -hmm. אז ככה חזרת בעצם לארץ. חזרתי לארץ, ואז הקמתי את המשרד, התחלה מהבית, וככה לאט לאט הוא גדל. גדל מאוד. אה, בואי נדבר למשל על דברים שמונחים עכשיו על השולחן, גדולים מאוד. אה, למשל, פרויקט בגבעתיים. גדול mm -hmm. מאוד, בואי תספרי עליך. כן, אז ככה... עליו. בשבועות האחרונים עבדנו על פרויקט פינוי-בינוי ענק. במתחם העין בגבעתיים, שעשינו את זה בשותפות עם פוסטר אנד פרטנרס מלונדון. זו הייתה חוויה מאוד מיוחדת. אנחנו בדרך כלל עושים פרויקטים בסדר גודל כזה, אבל לראות את הזווית ראייה של אדריכל לונדוני על פינוי-בינוי בארץ, היא הייתה מאוד מעשירה ונופרה, ואני חושבת שבאמת יצא פרויקט יוצא דופן. כמה, כמה דירות יש היום שהולכות להפוך ל-660? על איזה הכפלה אנחנו מדברים? פי שלוש. שיש, 250 שהופכות ל-660. שיש להם בעצם ברך... דופן אחת לדרך השלום, נכון? בואי נעזור למקם את זה. כן, זה מסדרת המגדלים לאורך דרך השלום. בהמשך, אגב, לפרויקט אחר שאנחנו עושים, ההסתדרות. וזהו, זה פינוי-בינוי של בניינים נמוכים. בעצם אה, יצרנו עירונת אה, קטנה, אבל עם הדרך המיוחדת שלנו, איך לשמור את הקהילתיות, לתת מגוון של אה, סוגי בניינים, יש כמובן את המגדל, אי אפשר להימנע ממגדל כשמתכננים בכזאת צפיפות, אבל אנחנו מאוד משתדלים לשמור על ריאות ירוקות, על בניינים מרקמיים שמלווים את הרחוב. Uh, זה מצחיק, בכל הפרזנטציות שעשינו, אז האנשים, uh, הדיירים, מאוד מאוד היה חשוב להם uh, לחזור לבתים הנמוכים. כי בעצם פינוי-בינוי זה מין תהליך שאנשים מאוד מפחדים ממנו. ו... אבל אני אמרתי להם שבסוף חצי מהם ישמחו גם להיות במגדל עם כל הנוף וה... כי חלק מהם הולכים לגור גם במגדל, או שכל מי שגר שם בבתים נמוכים יגור אחר כך ב... לא בהכרח, mm -hmm. אני חושבת שחלק וחלק, אבל תהיה להם זכות הבחירה. אנחנו מדברים על מגדל מאוד גבוה, של 50 ומשהו קומות. Mm -hmm. כן. שזה מה שהולך לקרות לכל האזור שם בעצם, בדרך השלום הוא יהפוך למגדלים? לאורך דרך השלום... אה... ימוקמו המגדלים, והבנייה המרקמית היא ככה היא יורדת בהדרגה, גם את המגדל, עשינו מגדל מדורג, שיורד לעבר הבנייה המרקמית, והרבה ירוק, פארק עירוני שניסינו להכניס בתוכו, מבני ציבור שמשולבים במרקמים, במגדל, ובעצם מפרקים אותו בקומות, בקומות התחתונות, הכל ככה בשביל לשמור על ה... על הזהות ועל הזיכרון הקולקטיבי שיש לאנשים מתוך האזורים שבהם הם גדלו. כל ה... אבל הכל משתנה דרמטית, לא? מי שגדל שם באמת בבנייני רכבת כאלה שביניהם יש מדשאה, מדיין, מדשאה, יקבל... נכון? זה שינוי. זה שינוי, ולכן אנחנו ככה... מאוד uh, מנסים, uh, אני, אני קוראת לזה, להחיות את הבית המשותף בקנה מידה גדול. Mm -hmm. ולנסות uh, לשמור על, הרי בעצם uh, uh, אנשים, uh, פרויקטי בי, פינוי בינוי עושים דברים מאוד uh, טובים, mm -hmm. מחיים את ה, מחליפים בעצם את הבניינים המתאים ליפול, מוסיפים ממ"דים של כל כך חשובים, אבל בעצם... הם זורקים אנשים שהיו רגילים לבנייה הנמוכה ולמדשאות, כמו שאתה מספר, ולקלאס והתופסת, ופתאום זורקים אותם למין הוויית מטרופולין שהם בכלל לא מכירים. וזה קשה, והניכור, והמעליות, והבניינים שהרבה פעמים הם זכוכית וגרנית אטומים. ואנחנו מאוד מאוד חשוב לנו... Uh, כשאנחנו ניגשים לתכנן כזה פרויקט, לשמור על האנושיות בתוך כל הציפוף הזה. Mm -hmm. זה אחד הדברים שאנחנו, כשאנחנו ניגשים לפרויקט, אנחנו מנסים uh, לשמור על הקהילתיות, על השכונתיות, ליצור מקומות מסוגים שונים ולתת הרגשה, לנסות לשמור על הדבק של פעם. גם ברמה התכנונית וגם אה, ברמת הבניינים וברמת השטחים הפתוחים. אז איך עושים את זה בעצם בכלים אדריכלים? יש לכם פרויקט נגיד בהרצליה שעשיתם, נכון? מתחם הגפן, ש... כן. ש... שהוא פרויקט mm -hmm. שכבר... תכף מאוכלס. שהוא כבר תכף מאוכלס. כן. אז נגיד שם, כאילו מתוך אותה נקודת מבט של איך את, נגיד, איך את והצוות שלך, האדריכלים, בעצם מתמודדים באמת עם השאלות האלה של אנשים שרגילים לקנה מידה מסוים מאוד קטן, פתאום באמת גדלים פי שלוש, פי שלושה. איך בעצם, איך מצאתם לזה מאני? אז זהו, אז זה מתחיל בטאבה. אנחנו במשרד עושים גם את התוכניות בניין עיר וגם את התכנון המפורט. והתחלנו כאן בטאבה וניסינו להבין בעצם את החללים הציבוריים שהיו קיימים ואיך הם מתחברים לרחובות הקיימים ויצרנו גם כיכרות חדשות, כיכר עירונית מסחרית עם קיוסקים, כיכר מגוננת שאליה יוצאים מגני ילדים ושביל ירוק שמחבר ביניהם אבל מה שניסינו בשביל לשמור על הקהילתיות, זה בכל בניין יש, אה, יש לובי פונקציונלי שמוליך אותך למעלית, mm -hmm. אבל אה, כל בניין תורם את חלקו. Uh, סוג של קיבוציות כזאת, אז בבניין אחד יש uh, ג'ים, ובבניין שני ג'ים בורוב, יש שם שמונה בניינים, כבר לא ידענו מה לעשות. אז יש חדר יוגה וחדר פילאטיס, וחדר ווי וורק, וחדר לאנג' וחללים ביחד, וכל אחד יכול להיכנס לכל אחד מהפונקציות האלה. Mm -hmm. אבל מה שחשוב זה שהדיאלוג בין האנשים ממשיך, והוא לא מיוחד רק לבניין אחד. אלא הוא יוצר את השיתופיות הזאת בין כולם, וזה, אני חושבת, מאוד מוצלח. מצליח לשמור על הדבק של פעם, שלפעמים נעלם כן. בפרויקטים מהסוג הזה. אגב, מה גורם למשרד אדריכלים כל כך גדול כמו נורמן פוסטר בלונדון בכלל להיכנס לפרויקט של פינוי-בינוי בגבעתיים? מה, מה להם ולזה? <אז> עניין אותם מאוד. כאילו, איפה נוצר מאוד. החיבור דרך היזם? הוא, החיבור דווקא נוצר דרך אה, אדריכלית שעבדה שם אה, כמה שנים והצטרפה למשרדנו, mm -hmm. ופוסטר עשה כמה פרויקטים בארץ, או התחיל פרויקטים, נכון. והיא בעצם יצרה את הקשר, וזה היה מאוד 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 מוצלח. אז איפה בעצם השיתוף פעולה הזה התבטא? בשיתוף פעולה בין המשרדים שלך ושלו? בעצם עשינו את זה ביחד, הרבה פגישות, הרבה סקיצות שהועברו בין המשרדים. היה נורא נחמד לראות את ההתרגשות שלהם מהרעיון הזה של פינוי-בינוי, וכל הזמן הם ככה ניסו לשמור את הקסם שיש ברחובות הקטנים, מלאי העצים. וכשאמרנו שבנייה מרקמית אצלנו זה תשע קומות, כן. כמו שזה בדרך כלל, אז אמרו, לו לא, אבל אחרי שלוש-ארבע קומות, נעשה איזושהי נסיגה כדי שנוכל להתחבר לכל הרקמה הקיימת. וזה היה מרתק העבודה. גם אה, הדמיות מסינגפור, לונדון, יש לנו, היה לנו ככה פרויקט בינלאומי אה, סופר מרתק, ולכן... אה... תחילתה של ידידות. רציתי לשאול אותך אם בישראל באמת עולים ככה לתשע קומות, דיברנו גם בשיחה המקדימה בינינו, שבאמת תהיתי למה אנחנו מוכרחים לעלות כל כך הרבה גם בבנייה מרקמית. זאת אומרת, תשע קומות זה המון. למה נגיד אפילו בעיר כמו פריז, שהיא, אני חושב מהערים הגדולות בעולם, מערי העולם, העיר הצפופה ביותר, ויחד עם זאת שמרגישה הכי אורגנית, ואין בה מגדלים ככלל, במרכז העיר בכלל. למה אצלנו כאילו אי אפשר לעשות פחות מזווים, אם את לא חושבת שזה, שהמחיר שמשלמים על זה באמת על הקנה מידה האנושי הוא לא מחיר גבוה מדי? תראה, אה, צריך לצופף. אה, במקרה הטוב, לך... לפחות, בוא נגיד, ברוב הערים זה משהו, בערים שקרובות לתל אביב זה ל לשלש, תל אביב אולי טיפה פחות, אבל יש לנו פרויקטים, אה, פרויקט בקריית ים שצריך mm -hmm. לעשות פי שש. וואו. על אותו שטח, בגלל ערכי הקרקע. איך עושים את זה? מפתחים טיפולוגיות שמאפשרות את זה. תשע זה חצי מילת קסם, כי זה הגובה שבו הופך בניין גבוה לרב קומות, עם כל החוקים של כיבוי אש וכן הלאה, אבל אנחנו יודעים גם לעשות את... א', לפעמים עושים פחות, אבל uh, לרוב uh, אנחנו גם יודעים uh, לקחת את האלמנטים האלה, שלפעמים הם גם מחוברים, מין דופן עירונית לרחוב. Uh, אנחנו יודעים לקחת את זה, ולחלק את זה, ולעצב את זה. הנה עכשיו אנחנו, אנחנו עושים פרויקט של uh, <laughs> כמעט הקילומטר הצהוב uh, לאורך, uh, בהרצליה, uh, לאורך... Uh, הכביש הראשי שיורד לים, ואנחנו בהחלט יודעים גם את הבלוק הזה, כמו שעשינו בהילס למשל, לחלק, לפצל ורטיקלית, הוריזונטלית, ויש דרכים ל, ל, לתת את ההרגשה היותר אנושית לעיצוב ולתכנון, כי אני באמת מאמינה שאדריכלות זה סיפור של אנשים. והתפקיד שלנו כאדריכלים זה לתת את האפשרות האורבנית אה, ליהנות ממנה, ליהנות מהעיר, ליהנות מהדירה, ליהנות מהמקום, וזה היופי במקצוע שלנו. אז זאת אומרת, את לא חושבת שנגיד אם את מסתכלת על האזור של גבעת רמב״ם, שזאת השכונה בגבעתיים, mm -hmm. שזאת באחת מהשכונות הוותיקות של העיר, שהיא באמת מתאפיינת ברחובות קטנים, חד-סטריים, בכל מיני זוויות מעניינות, עם הרבה מאוד עצים. Mm -hmm. כאילו, אם את באמת מאמינה שהפרויקט שלכם, שהוא באמת מאוד מאוד גדול ודומיננטי, כאילו יצליח לשמור על הדברים האלה, או שהוא בעצם כבר מבשר על איזה משהו אחר. לא, no, אני ממש יותר... מאמינה שעשינו שם עבודה טובה בלשמור על למר... בחלק גדול מהמתחם. לשמור על צביון של פעם. Mm -hmm. ואני בטוחה ש... תראה, כולם רוצים להתחדש... כי אנחנו... אני מאמינה בהתחדשות. כן. אני מאמינה ביצירת מקומות חדשים שיהיו טובים, שונים ממה שהיה, אבל אולי אפילו טובים יותר. וההזדמנות ש... וגם האדריכלות, היא גם בונה דפוסי חיים חדשים. שברגע שיהיה נוח, ובגלל שאנחנו עושים פרויקטים מאוד גדולים, שכונות מגורים גדולות, אז יש לנו את הזכות אה, ליצור את זה. אז היום העבודה היא היברידית אה, בחלקה, וזה נורא נחמד לראות את מישהו שעובד בבית ויורד, נוסע על אופניים, לקחת את הילד שלו מהגן. אה, עוצר בבית קפה או במסעדה, בפינת הרחוב, אוכל איתו צהריים, והחיים הם קצת שונים. ואני מאמינה שבעזרת האדריכלות שאנחנו עושים היום, זה מעשיר את ה... רציתי לדבר איתך חלק מהעניין הזה של שימור הסביבה, הזכרנו את העניין הזה של עצים. אנחנו רואים, יש באמת כריתה מסיבית של עצים בארץ באופן כללי, וספציפית בפרויקטים שקשורים ב... פינוי-בינוי, תמה וכן הלאה, באמת, העצים הם הקורבן הראשון, הראשונים ללכת. אני חולקת עליך, אני חולקת עליך. היום העצים הם קדושים. אני לא יודע, אני גר בתל אביב, אני לא רואה את זה. אני רואה אצלי ברחוב, בשכונה, עצים נחרטים, ובמקומם שמים שתילים קטנים וחמודים שעולה עוד 50 שנה, התנוצל. בוא נגיד כולנו ספוגי זיעה מחוסר הצל שיש ברחובות, אנו הולכי הרגל. אז אני רוצה לשאול איזה, איך את, אם הנושא הזה באמת חשוב לך, כי זה גם, לא, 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 לא לכל האדריכלים זה גם כל כך חשוב, אבל בהנחה שלך כן, ושאת ערה לזה, איך את מצליחה לקיים את הרקמה הזאת של טבע עירוני בתוך פרויקטים שעוברים שינוי כל כך גדול? אז בואו נתחיל מזה שסקר עצים זה המסמך הראשון שאנחנו מתחילים ממנו. Mm -hmm. זה מאוד מאוד חשוב לנו, והיום כל העיריות... עומדות, אה, עומדות על זה שעצים אה, לא ייכרתו. Mm -hmm. אה, יש לנו פרויקט אה, רחוב דפ... ברחוב דפנה על דרך נמיר, mm -hmm. שאנחנו אפילו עושים דפורמציה לבניין בשביל לתת לעץ, תספרי, לעץ לצמוח. תספרי, כאילו היה לנו חזית ככה ישרה שהולכת לאורך אה, דרך נמיר, שוב בניין מרקמי. Mm -hmm. ובשביל שני עצי פיקוס ענקיים, יצרנו מגרעות בבניין, אה, ואני מקווה שהעצים האלה אה, יצליחו לשרוד את תקופת הבנייה, כן, כי אחרת זה יראה מאוד מצחיק. כן. וגם עשינו אפילו אה, דק מוגבר, שיאפשר לשורשים שהם בקוטר של איזה שישה מטר. יאפשר להם להמשיך אה, אה, לגדול, והגזע יוצא מתוך הדק, ואפשר לשבת סביבו וליהנות, כך שהנושא אה, של אדריכלות בת קיימא מאוד מאוד בוער בעצמותינו. אה, לא אני לא יודעת אם אה, זוכרים, אבל הייתה תקופה שכל הילס הייתה, היו, הייתה נראית, הבניינים היו נראים שחור מבחוץ. וזה בידוד חיצוני, זה שיטה שאנחנו ככה פיתחנו בבניין הזה עם חזית מאובררת ומאוד מאוד חשוב לנו, מעבר לכל ההתעסקות עם הזכוכיות והלידים וכל זה, אנחנו באמת מאמינים שבעזרת, שבעזרת פרטים טובים וחתכי קירות מיוחדים אפשר לשפר את... את מאמינה, אגב, ב את, מא� את מאמינה, המגדל שאתם מופיעים, מה 55 קומות, זה, זה יהיה מגדל זכוכית, או שבחרתם גם בחומרים אחרים כדי... אנחנו תמיד משלבים, אנחנו עוד לא שם בפרויקט הזה, אבל בהרבה פרויקטים אחרים אנחנו מאוד מקפידים על חזיתות מאובררות בשביל לא לתת... לחום או לקור, להיכנס או עוד לפני. כאילו היום הבידוד הוא יותר חיצוני מאשר פנימי, ויש mm -hmm. גם חזיתות זכוכית, גם חזיתות אה, אטומות יותר, אבל אה, אנחנו מפתחים כל מיני טיפולוגיות אה, של מעטפות אה, מעניינות במסגרת הפרויקטים שאנחנו עושים. Mm -hmm. Uh, הזכרת קודם את הילס, אז רק נגיד שאת אומרת הילס, את מדברת על הרצליה הילס, ולמי שלא יודע, זה פרויקט שכולנו מכירים כשאנחנו נוסעים בכביש uh, לאורך, uh, שחולפים על הרצליה שם בכביש החוף. מחלף uh, הסירה. Uh, מחלף, מחלף הסירה. Uh, הפרויקט האדום-אדום הזה, שאנחנו רואים ככה בנסיעה מהירה, ושרואים אותו בעצם דו-צדדית, רואים אותו גם מהרכבת. מי שנוסע ברכבת mm -hmm. רואה בעצם את צידו השני, uh, וזה פרויקט נורא נורא גדול. Mm -hmm. מאוד מאוד דומיננטי. Mm -hmm. אז אולי תספרי בתור דעה איך בכלל, איך ניגשת לדבר כזה, נכון? זה, זה מגרש עצום, mm -hmm. עם uh, פרוגרמה גם כן מעניינת, ובנייה מאוד מאוד uh, משמעותית, אינטנסיבית מאוד. Mm -hmm. תספרי איך, איך התחלת. אז כאן uh, זה פרויקט של 600 יחידות דיור. Uh, כאן התחלנו מאיך בונים פרויקט לאורך... כביש בין עירוני, סואן, שנוסעים בו מהר. לקחנו קצת השראה מהקילומטר האדום של ז'אן נובל בברגמור, ובעצם אה, אה, חשבנו ש... אה, איך, איך, איך בעצם בונים אה, לאורך... אה, איך, איך בונים כשהתפיסה... של האובייקטים היא כל כך מהירה, כמו בסרט שמצלמים. והבלוק האדום שהצבנו בין ארבע קומות, שגם עושה אה, מחווה לצד המערבי, היום אזור התעשייה של הרצליה מאוד עולה בגובה, אבל אז ועד היום בעצם רוב הבניינים לאורך כביש החוף הם גם בני ארבע קומות. אז עשינו את המדרג הזה, שהוא בעצם מתפתל, יוצר שערים, ובין הגינות הפנימיות לגינות החיצוניות, יש כאן הרבה הרבה עבודה על כל החלק המרקמי הזה, וממנו עולים שישה בניינים לבנים. ומה שיפה שנוצר שם זה הרחוב הפנימי. יש את בניין המשרדים שישר אדריכלים תכננו, ופתאום uh, צמח לה, צמחה לה שכונה, שהיא מדהימה, אנשים... Uh, אני מסתובבת לפעמים ברחוב הפנימי הזה, ואז אתה רואה את סופר uh, הילס, uh, ואנשים הולכים לבר להרצליה, ל... הילס uh, בר, mm -hmm. והאזור שם נורא נורא חי, okay. בקצה יש גם את, המיר, את הקאנטרי שאנחנו תכננו, עם בריכה וג'ים, ובעצם אתה יוצר עולם חדש להרבה מאוד אנשים. וזה מין קסם כזה שפתאום קורה, ואז לפעמים הוא מצליח יותר, לפעמים מצליח פחות, אבל איכשהו צריך uh, לחלום. והוא בהילס, זה קרה. גם uh, לפעמים אני הולכת ברחוב הפנימי הזה, זה מין הרגשה בגלל הצבעוניות הזאת, שכל כך נדירה בארץ, אתה מרגיש שאתה הולך במין רחוב אירופאי כזה, וזה קסום. כשנכנסתם לפרויקט הזה, לא יודע, לכם או ליזם, היה איזשהו חשש מכאילו, היראות בכלל לשכנע אנשים לגור במקום שהוא כל כך סואן? בטח, זה... mm -hmm. בטח. היה חשש. Mm -hmm. וגם שם השתמשנו בכל מיני אה, אלמנטים אקוסטיים. היה חשש והוא התבדה, היום זה פרויקט אה, שהיא הצלחה מסחררת. כן. Mm -hmm. אה, אני רוצה לעבור לפרויקט אחר שלך, שהוא סיפור אחר לגמרי, בבאר שבע. Mm -hmm. אה, פרויקט שנקרא הבלוק, שהוא המשך לפרויקט לא גמור ומאוד מאוד ידוע, של רם כרמי. רם כרמי תכנן בשנות ה-60 את מרכז הנגב. בבאר שבע מול בית חולים סורוקה, וזה באמת בניין שזכה במה לו בתקופתו, mm -hmm, באמת היה בניין mm -hmm. סופר מפורסם בעולם, אפשר להגיד. Mm -hmm. מאוד מיוחד עם פסאז' מאוד רחב ידיים, כמובן ברוטליזם, בטון חשוף, מעליו משרדים ולמעלה דירות שבזמנו היו דירות פאר בבאר mm -hmm. שבע. עם <אם> <אם> השנים הבניין, <אם> קודם כל הוא לא סיים אותו, <אם> זה נכון. בעצם בניין שיש לו... Uh, mm -hmm. התחלה, אמצע, ללא סוף, שזה, זה נשאר פרויקט בעצם ללא קצה, והוא עם השנים גם מאוד מאוד הידרדר והוזנח. Mm -hmm. uh, והפך למקום לא כך סימפטי גם להסתובב בו, תמיד עניין סטודנטים לאדריכלות ואדריכלים uh, להסתובב בו, אבל אתה באר שבעים פחות. Uh, ואז את באה, נקראת בעצם ליצור לו סוג של המשך, אבל אחר לגמרי. Mm -hmm. אז בואי נדבר על זה. כן, אז אנחנו למדנו היטב, בעצם רמי... כדרכו. את הכרת אותו? בוודאי. אוקיי. Okay. בוודאי. רמי uh, כדרכו uh, תכנן את הפרויקט uh, בקנה מידה הרבה יותר גדול, והפרויקט המקורי שלו בעצם הגיע עד לשדרות ראגר, אבל הוא לא זכה uh, עד לשדרות ראגר. בהמשך הציר הזה המשיך, הרחוב mm -hmm. הזה המשיך, ובקצה היה מבנה ציבור. ו... כמו שאתה אומר, הפרויקט לא, לא נבנה, אלא ממש הופסק באמצע, כאילו נחתך. נכון. וגם שנים היה מנותק ממפלס הרחוב. וכמובן, הוא גם לא היה... לא עבד. כן. ואז תכננו, אגב, את הפרויקט הזה עשיתי בשותפות עם אריאל גושן, אדריכל mm -hmm. שאני מאוד מעריכה, ו... Uh, ניסינו לחשוב איך אנחנו ממשיכים אותו, אבל היינו אמורים לתכנן מגורים. אז uh, יצרנו, uh, בצד אחד, איפה שאמור היה להיות המבנה, מגור... המבנה uh, ציבור, עשינו מבנה מגורים בצורת אמבה, מולו uh, שורת מבנים אורטוגונליים וביניהם הרחוב עלה בהדרגה והתחבר לרחוב המקורי הפנימי של רמי. ו... אז הם מחוברים לגמרי או שיש ממש עדיין? ממש מחוברים, אחד? לא, מחוברים? לא, אפשר ללכת. Mm -hmm. ללכת ולהמשיך לתוך הרחוב המקורה. Mm -hmm. וזה יצר מקום ש כל כך מוצלח. יש לי הרבה ילדים של חברים שלנו שלומדים, ב... שלומדים בבן גוריון, והם אומרים שזה המקום הכי כיפי ב... בעיר. יש שם בתי קפה וברים ומסעדות. ו... פשוט נוצר, נוצר, נוצרה חוויה אדריכלית, או בוא נגיד שוב, החוויה האדריכלית יצרה את המקום של האנשים, וזה הצליח בענק. מעניין אותי לשאול אותך אם כשניגשת לפרויקט הזה, והם גם מהיכרותך עם האדריכל, וגם בכלל, כאילו, גם אם לא היית מכירה אותו, בעצם ההגעה לפרויקט... באמת איקוני שלא משנה, כאילו, הוא זכה לשבחים וגם זכה להמון ביקורת, אבל אה, הוא משהו. כאילו, עצם ההחלטה שלך לבוא ולהגיד, אוקיי, אני לא ממשיכה מהמקום שהוא עשה, אני עושה משהו אחר לגמרי. Mm -hmm. אם עבר לך בראש באיזשהו שלב של איך, אה, איך אני, כאילו, אני, ממשיכה באיזשהו מקום את מה שהוא עושה, או שמראש היה לך ברור שאת הולכת למקום אחר לגמרי, ולא מתייחסת אליו בתור איזה רפרנס. לא, כי איך, לא מתחנה. החומרים ולא הצורניות, mm -hmm. כל שונה לגמרי. כן. נכון. אז איפה, הכל... בעבר אה... עברו איזה מחשבות בדרך, או שזו בכלל לא הייתה שאלה, שאת לא מתחברת לזה, מה... זה לא... תראה, הטקטוניקה של המבנה האורתוגונלי, הוא כן ממשיך את אחד הצדדים, וככה גם היה בפרויקט של כרמי, שבעצם יש בנייה המשכית רציפה, ובצד השני הכל מתפרק. Mm -hmm. ויוצר את הכיכרות ואת המעברים וככה. אבל, וככה עשינו. אני חושבת שנתנו הרבה מאוד כבוד לבניין הקיים, ובמובן מסוים החיינו אותו. כן, הוא עובר איזה... כן, כן, התחייה. ברור, כן. כל החנויות שהיו בפנים ולא עבדו והפכו למשרדים, פתאום הן עובדות ו... אה, יפה. Mm -hmm. uh, אז דיברנו על העבר, בואו נדבר uh, משהו עתידי. Uh, באזור ככה של דרום תל אביב המתפתח, mm -hmm. אזור uh, רחוב אילת, רחוב שלבים, אזור באמת שזוכה לפיתוח uh, מאוד מאוד מואץ, גם לא רחוק ממתחם התחנה, הקו האדום וכן הלאה. Mm -hmm. את מתכננת שם פרויקט גדול, אז אני אשמח לשמוע ממך על הפרויקט הזה. כן, אז זה גם פרויקט שככה מגיב למהות המקום. אחד, ככה, אחד מהמסרים שאנחנו ככה מדברים עליהם במשרד, מעבר אה, להתייחסות הרגילה של צירים, זה בדיוק, יש שם ציר שמגיע למתחם אליפל, לתחנת אליפלת mm -hmm. של הרכבת הקלה ועובר דרך בניין לשימור, שאנחנו יצרנו איזו בריכת השתקפות שמדברת עם ה... עם ההיסטוריה שלו, מעבר לכל זה, בגלל הסמיכות למושבה האמריקאית, אז דווקא לקחנו לעיצוב הבניינים מתוך הסביבה את הרעיונות, ויש שם מגדל של 25 קומות, ומי שמכיר במושבה האמריקאית יש את ה... המודונים, מדקיקים האלה לאורך המרפסות, אז לקחנו את האלמנטים האלה ויצרנו איתם את האלמנטים הוורטיקליים של המגדל, מין אה, תחרה כזאת שעוטפת את המגדל. וכל החלק התחתון, החלק המרקמי, אה, שאבנו מיפו, עשינו סטאדי על כל הפתחים ברחוב אילת, על כל הפתחים בבניינים ברחוב אילת. והגענו לאיזו טיפולוגיה של פתחים שהשתמשנו בה בקומות התחתונות עם טיח כבד, והניגוד הזה בין הבנייה, הדקיקה עם הזכוכית של המגדל לבין המסיביות של הקומות התחתונות יצרה את משהו מאוד, מאוד יפה בפרויקט. אז הוא נמצא ממש בפינה של שני הרחובות mm -hmm. האלה? Mm -hmm. כי כאילו הוא צמוד mm -hmm. באזור, יש לנו את הבניין המונדורניפי הגדול. רוני פול. אוקיי. אני מקווה שבמסחר שניצור, נשאיר את רוני פול, כי איך אנחנו יכולים בלי החומוס. אז תשאירו, שאתה עוד לא יודעת. <laughs> אני עוד לא יודעת, <laughs> אני, אני מבטיחה שאנחנו נתכנן מסחר בכל קומת הקרקע, ויחליטו היזמים למי... לת... להזכיר אותה. קיקה, אני רוצה לשאול אותך, לקראת סיום, באיזה בניין את הכי גאה? כן, זה מצחיק, אבל זה המגדל הראשון שעשיתי, זה שני מגדלים בעצם, בתחילת שנות האלפיים, באזור הבורסה ברמת גן, ששם זה היה ככה פעם ראשונה שניסיתי לחשוב מה זה מגדל. ויש מושג שאני נורא מאמינה בו, שהוא אדריכלות אתית. בעיני אדריכלות אתית, הומנית, זה אדריכלות שהאסתטיקה נובעת מהפונקציונליות. ואז ככה התחילו הממ"דים, ואז הממ"דים נהפכו אלמנטים עיצוביים, שמסגרו קוביות זכוכית <מסתובב> מסתובבות, שיצרו מרפסות רחבות. רחב, רחבות mm -hmm. ידיים, כל קומה שנייה. והרגשתי שבעצם אנחנו יוצרים מגדל ישראלי. זה גם מוגדר ככה בכל מיני פרסומים. Mm -hmm. מגדל שלא, שלא הכל מסתתר סביב אה, אה, קירות זכוכית, אלא נותן מקום לאוורור של הדירה, למרפסות שירות, ל... בעצם להתאים את המגדל לאקלים, לתרבות ולאורח החיים הישראלי. אנחנו מנסים לשמור על זה לאורך כל הפרויקטים שאנחנו מתכננים, לפעמים מצליחים יותר, לפעמים מצליחים פחות, ואני משתדלת לאורך, בכל הפרויקטים, לחשוב ולהיזכר. בפרויקט הזה, שבו ככה עוד המשרד היותר קטן, יכולתי להקדיש זמן ומחשבה לכל פרט, ואלה הדברים שמאוד חשובים, כאילו מבפנים, החוצה, ולדאוג גם שיהיה יפה וגם שהדירות יהיו טובות ואנשים יאהבו לגור בהם. צריך להגיד לך המון המון תודה שבאת, אדריכלית קיקה ברז תודה לך. היה מרתק. תודה לכם שהאזנתם לנו, חפשו את שאר הפרקים של T-Time של טולמאנס באפליקציות ההסכתים. אני איתי כץ, להתראות.